חבר כנסת. מה יש לה לומר? שום דבר בעצם לא. שר בממשלות ישראל. יש שנת מהפכה בחינוך. ואולי יותר מכל משפטן ישראלי מבריק. פרס ישראל בחקר המשפט מוענק לפרופסור אמנון רובינשטיין. חתן פרס ישראל פרופסור אמנון רובינשטיין הלך הבוקר לעולמו, בן 92 היה במותו. הבוקר בשעה 2:49 הלך לבית עולמו הפרופסור חבר הכנסת אמנון רובינשטיין. רובינשטיין למרבה הצער הוספד לפני 25 שנה בטרם עת. אין לנו הרבה מילים להגיד מלבד לעמוד דקה לזכרו. הודעת הכזב על מותו של מי שהיה פוליטיקאי ועילוי משפטי היא מן הרגעים המביכים בתולדות הכנסת. אין מלא רחמים שוכם במרומים, המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה. האירוע הביזרי במסגרתו התקשר זלמן שושי ללשכת יושב ראש הכנסת וביסר על מותו של רובינשטיין התברר תוך דקות. רבותיי חברי הכנסת, כזאת לא הייתה. זה היה אך בגדר של מתיחה. חבר הכנסת אמנון רובינשטיין, לשמחתנו הרבה, חי. יושב ראש הכנסת מגיע הבוקר לביקור חולים, אך בעיקר להתנצל לפני אמנון רובינשטיין על הודעתו הנמהרת. היושב ראש ממית הוא מחייק, כן. אני הרגשתי עכשיו הרגשה מאוד חיובית, שאדם צריך לדעת שהוא בן חלוף. אמנון רובינשטיין נולד בישראל המנדטורית. המשפטן המבריק מאוניברסיטת תל אביב היה ממקימי שינוי המיתולוגית. יהיה לנו יעד אחת פשוט מוגדר, להיות אלטרנטיבה לשני התאומים הסיאמים, שני התאומים המאובנים, המערך והליכוד גם יחד. אל הכנסת נכנס לראשונה ב-1977 וכיהן שם ברצף כחצי יובל. אני לא מאמין שימצא כוח אחד שיעז לבטל את החוק הזה. במהלך התקופה גם כיהן כשר התקשורת, האנרגיה, המדע, ובמשך שנתיים בממשלת רבין השנייה כשר החינוך. אחד הדברים המשמעותיים ביותר לעתידה של החברה זה ההגדלה האדירה במספר מקבלי תעודת הבגרות ומספר הסטודנטים באוניברסיטאות ובעיקר במכללות האקדמיות. אמנון רובינשטיין שינה את פני האקדמיה הישראלית. הוא הכניס בה רוח של שותפות עם סטודנטים, והוא באמת הצעיד את האקדמיה הישראלית לפתיחות ולעולם חדש. יותר מההשפעה שלו כשר, רובינשטיין היה הדמות הדומיננטית בחקיקת חוקי יסוד ובקביעת מעמדם החוקתי. הרי מובן מאליו שבמדינתו של עם, שכל חייו שזורים וקשורים עם זכויות האדם, יהיה בספר החוקים חוק כזה שיהודים תמיד נלחמו למענו בכל מקום. הוא היה מאבות חוקי היסוד הקשורים לזכויות אדם, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד חופש העיסוק. אמנון היה פורץ דרך. הוא היה בין הראשונים שטבעו באמת את כינון החוקה, וניסו לגבש משפט חוקתי. על פועלו האקדמי, בשנת 2006, זכה מי שנחשב להביא המשפט החוקתי בפרס ישראל. אני מתכבדת להזמין את הפרופסור אמנון רובינשטיין אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. חודשים ספורים לפני מותו, בימי המהפכה המשפטית, וכשהוא כבר בכיסא גלגלים, רובינשטיין לא היסס להביע את דעתו על המתרחש בישראל. החוק הזה של רפורמה משפטית כביכול הוא לא רפורמה, הוא חוק של הרס. זה חוק ניאנדרטלי שמתעלם מכל המחשבה האנושית. אמנון רובינשטיין היה מאזן הנדיר של הפוליטיקאים, כזה שיש סביבו קונצנזוס רחב, אדם שנחשב לישר דרך ומי שבאופן נדיר גם ידע מתי נכון לקום וללכת. אני מאוד מאוד שבע רצון מהעיסוק בפוליטיקה. אני חושב שאין שום תחום שבו אפשר להותיר השפעה כמו בפוליטיקה. שום דבר, לא כתיב. מכיוון שמספיק זה מספיק. היום כאמור, הלך לעולמו בשיבה טובה, יהי זכרו ברוך.